מכה ראשונה, תשימו לב, זה הולך למטה למטה. מכה ראשונה דם, האש עולה בימים באגמים ובנהרות. אחר כך צפרדע, האש עולה בבעלי חיים בתוך המים. מכה שלישית, קינים, האש עולה בכל רומס על האדמה. מכה רביעית, ערוב, שולח חיות, ברלסים מרים בעיות, שולח אותם לפגוע במצרים, אז הוא שולט בעלי חיים. דבר, מראה שהוא שולט כל החיידקים שנמצאים באוויר. שחין, מראה שהוא יכול לפגוע בגבול שאדם יכול לעבר. ברד, מראה שהוא שולט באש ובמים, יודעים גושי ברד, אש מתלקח בפנים, שזה הסגן עצמו, שאש במים מחוברים יחדיו. הרבה, מראה שהוא שולט בכל העורות המעופפים. חושך, מראה שהוא שולט במאורות להאיר ולהשליך. במכה עשירית, הוא מראה שהוא משגיח כל אדם ואדם, ויודע כל אדם איזה טיפה נוצר. מכת בכורות, מכת עול בכל מצרים, בבת אחת, ברגע חצות לילה. על 10 דקות, הוא מראה שליטה בכל תבל כולה, שניתנת התראה על ידי משה רבנו לפרעה, שלח את עמי יעבדוני, ואם אתה מהאם שהיה, אני מביא עליך מחר, דם, צפרדע, כלים, ערוב. כל זה התראה, כל מכה הולכת שבוע. למצרים יש נפגעים בכל מכה. לבני ישראל נמצאים שם אחד לא נפגע. אחרי כל זאת, הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל לצאת ממצרים, הם יוצאים, הם מגיעים לים סוף, בים סוף נפגע הים, מי יכול לפגוע ים 12 גזרים לגזר ים סוף גזרים, וכולם עוברים כל שבט עובר לשם. איך שהם יוצאים, המצרים נסים וכולם טובעים. כל זה מראה עיניהם של מיליונים בני אדם, כולל אספסו בערב רב עלות המצרים. לאחר מכן מגיעים למדבר. במדבר אין פרשוק, אין קניון, אין חנויות, אין מכולת, אין מים, אין מקורות, אין שביתות. נו, איך מכינים מיליונים במדבר? יורד מן מהשמיים, לא יום, לא יומיים, 40 שנה כמובן 365 יום, אותו נס חוזר על עצמו קבוע. אי אפשר לקחת מן לסוף למחר למחרתיים, זה מצליח רק לאותו יום. אבל ביום שישי הולך לשמור שבת קודש, ביום שישי תקבלו כפליים, ומי שיצא בשבת לא ימצא כלום. לקחים תראה זה פלא, זה נשאר יום למחרת בשבת מספיק, וזהו מצליח. כל ימות השבוע השני יום נוסף מצליח, יום שבת לא מצליח, ביום שישי מקבלים כפול. הנהגה ניסית 40 שנה לא הפסקה, מיליונים, מים, בערב מהסלע, מתגלגל איתם בכל המלאך מסעות שלהם, ונותן מים לשנייה ולרידה, למיליון סלע יכול להפיק מים. יש מקורות מים במדבר, והם זזים ממקום למקום. מבקשים בשר, מביאים סלב, סלב. ענאים כמות חופים אותם. אפשר להישאר בחיים, 4 שנות מדבר, ענאים שלא מביאים בדבר. מזוג העיר, 4 ענאים מסביב, ענן מלמעלה, מנתה, כל מישהו. וענן שעובר לפניהם, מיישר את העמקים ואת ההרים שלא יתראו בדרך. יהודים יקרים, 40 שנה ניסים,
פתיחת לוע האדמה, תפתח הארץ את פיה, רואים עם שלם, מאות אנשים חולקים על משה רבנו, את האדמה לפי הקדוש משה, מדרון, מתגלגלים כולם לפנים ונבעים. ניסים גלויים לעיני לימונים. מעמד הר סיני. שומעים את הקדוש ברוך הוא אומר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. אני זה שהוצאתי אותך מארץ מצרים. ועשר מכות אני נתתי. אני התעלמתי ממך. אני הוצאתי אותך. זמן גלויה בעיר חזקה. לא אומר אנוכי השם אלוקיך אשר בראתי שמיים בארץ. אני יותר גדול מציאת מצרים. למה? שאתה אומר, ויש לך ספק, אולי זה שדבר איתנו כאן, זה לא זה שאתה שמיים בארץ. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אני מבקש ממך, שתכיר מי שעשה לך, ראית בעיניך, חווית על עצמך, שמעת באוזניך, ולא סיפרו לך אבותיך. אתה הקור, אתה רואה עיניכם הרואות ואוזניכם השומעות, ולא אחר. באותו מעמד עומדים אבא ונכד. וסבא, אבי הסבא, לאותו מעמד. וככה כולם חווים אותה חוויה, אותה מאוד, אותו מלך. וככה זה עובד דור אחד, דור שנה, שנה, אותם חגים מועדים, וכל אותם מוחים. אפשר להחיש את זה. מי יעלה על דעת. ולמה נותן לנו הקדוש ברוך הוא את התורה? לא נתן רק להוציא אותה בכל בית העולם, לא צור בנו. לא צור בנו. עם ישראל אמר נעשה ונשמע. הקדוש ברוך הוא נתן לנו, אנחנו בחרנו בו כאלוקים שלנו, בחר בנו כעם שלו. הוא לא סגר את זה בפני אומות העולם. אם מישהו מאומות העולם רוצה לבוא אלינו ולהיכנס לחצות תחת כנפי השכינה, ניתן להכניסו, לא עושים לו את החיים האלה, כי לא מתכוון לבוא בשביל יהדות, אלא בשביל אינטרסים אחרים. אבל אם זה כן, אז אכן מקבלים אותו. אבל אין אנחנו יוצאים במסע צלב, כנוצים, כג'יהאד של המוסלמים, להשליט את דתנו על העולם. אין דבר כזה. ואנחנו לא צריכים להשליט את אמונתנו על החילונים. אני מוזמן לערב, מי שרוצה לבוא יבוא, לא פיתו פה אף אחד לבוא, לא נקו סוכריות בחוץ, ולא שניות. אנשים שילמו פה 10 שקל כניסה. זאת אומרת, הם באו מרצון בשביל לשמוע. עכשיו הבחירה של האדם, לקבל את הדברים, או לא לקבל את הדברים. אף אחד לא מגיע את אף אחד. אבל מציגים את זה כאילו יש כפייה דתית, כפייה חרדית. לא, בדיוק הפוך. יש כפייה חילונית כל הזמן כנגדנו. מכריחים אותנו לדברים שלנו מעוניינים מכוח החוק. ואנחנו שומרי חוק. ומצייתים לחוק. אבל החוק הוא כפייתי. והוא כופה עלינו דברים ואנחנו לא רוצים. אבל מה נעשה? אתה נמצא במדינת חוק, זה חוק. אבל בואו נגיד שאנחנו כופים? לא. אם אני מחלק קלטת לדוגמה, ברחובות, בצמתים, אני מחלק קלטת, הושבת את היד, תיקח, אתה לא, אל תיקח, יש כאלה גדולים, יש כאלה גם לוקחים ומקליטים עליה קלטת, לפחות עשיתי חסד איתו, כי אין לו ילדים שירים של ביסלי, של מבא, אני יודע, למה לא? אין עינינו צרה, אבל את הזכות לדעת אנחנו נותנים, זכות הציבור לדעת, ככה אומרים לו, זכות הציבור לדעת. אז אני נותן את הזכות לציבור לדעת.
ועוד, אלא שאני נותן לציבור לדעת לא על חשבון הממשלה, לא על חשבון תקציבים, חס ושלום, אפילו אם היו נותנים מיליונים דולרים, על פי החוק מגיע להיקף של העבודה שאנחנו עושים על פי חוק, ויש עמותות שנהנות מכספי מדינה על פי חוק, לפי קריטריונים שקבועים גם אם היו עושים לי מיליונים דולרים, נותנים אותם על השולחן כאן, לא הייתי לוקח. שלא יאשימו אותי חלילה שפגעתי בתקציב של הספורט, אחרת לא יהיה משחק בית"ר ירושלים, בית"ר חיפה, הפועל חיפה, מי יש לו? מכבי תל אביב, קטשטש, קטש. אני חושב לא חי על חשבון החילונים, אבל החילונים חיים על חשבוננו. אנחנו נותנים את הכסף כמו כל האזרחים, ורוב האוכלוסייה נהנית מהכספים שלנו למטרות שלהם. ואם אנחנו מקבלים על פי חוק את מה שמגיע, סחטנות חרדית שנמאסת כבר. אחת הקלטות אמרתי שאני מסכים עם אלה שטוענים שהחרדים סחטנים, בזה אני מסכים. זה הדבר שאני מסכים מדוע. יש תפוז, התפוז הזה מלא מיץ. באו השמאל, לקחו את המיץ, באו החרדים, התנפלו על הקליפות, סחטו אותם, יצא 2 מיליון. זה סחיטה לחרדים. אם היו מכירים את הקליפות, לא סוחטים, היו עם קש, ושותים את המיץ, כולם בשמאל. אבל את המיץ לא נותנים. לכן צריך לפחות, עד שיצא איזה 2 מיליון. עכשיו תתחיל לבדוק. כמה עיוות יש בתקשורת? כמה יציקה את הדברים העקומים? שאלתי אחד ברדה, עיתונאי עכשיו לפני כמה ימים, שאלתי, למה אתם לא הולכים לצבא? אם אין דוגמה מדינת הלכה, מה יהיה? אז מי אמר לך שלא יהיה? קודם כל צריך להבין שעל פי התורה צריך שיהיה צבא. יש הרמב"ם בהלכות מלכים פרקים שלמים, איך מנהלים צבא על פי תורה? דוד המלך לא צבא מונחה, אבל אתה צריך להבין דבר אחד, היה גם תמיד שבט לוי. נכון, צבא יהודים, מי היו ראשי הצבא היהודים בכל הדורות? ראשי ישיבות, מנהיגי הדורות החרדים. מי נלחם נגד היוונים? המכבים, מי הם היו? חרדים. זאת אומרת, כל מי שנלחם בכל הדורות, יהושע בן נון ואחרים בכל הדורות, היו אנשים שולטים העומס, ומי היו החיילים? בני הישיבות. מי שהיה מדבר בין שבח לבין יוצר, שזה עבירה קלה, לא ראוי היה לצאת למלחמה. אפילו יוצא להתנדב, לא לוקחים אותו. למה? פן ימסת לבב אחד, הראשון שלו חטא ומפחד. אדם שעשה עבירת תנועה והוא נוסע, פתאום הוא שומע משטרה, וואו, הוא אומר, זה תפס אותי. למה? כי הוא יודע שעבר עבירה. אבל אחד שלו עבר עבירה שיתצפו כמה שהם רוצים, אין לו בעיה. אדם שלא היה שומר תורה ומצוות כראוי, לא יכול לשרת בצבא של יהודים. עד כדי כך. אבל שבט לוי מעולם לא נלחם, אפילו מלחמת מצווה. והרמב"ם אומר שלא רק שבט לוי, אלא כל אדם שאינו דעו, השכיל, ועשה בתורה, הרי נקדש קודש קודשים, מה שקרא היום תורתו ומורתו, והוא פטור. לא פטור רק פה, בצבא הגנה לישראל, פטור בכל הצבאות של העם היהודי, על פי התורה, על פי